בואו נראה סוגי שאלות נפוצות בבחינות הפסיכומטריה האחרונות, ואני מדבר על השנים 2021 עד 2023, מה הופיע הרבה. כך שאם אתם טועים מה כדאי לכם לעשות ככה כדי להתחזק בפרק הכמותי, אז הנה דברים שכדאי לכם לעבוד עליהם. והנה למה סוג אחד של שאלות, תראו כמה שאלות מצאתי מהשנים האחרונות, שאלות פשוטות בחזקות ושורשים. עכשיו אלה שאלות שגם אם אתם יודעים לפתור אותן, אתם רוצים רגע להסתכל לראות איך אני עושה, כי אתם לא רק צריכים לדעת לפתור אותן, אלא גם צריכים לדעת לפתור אותן מהר. אז אני אציע כאן כל מיני דברים שלא בהכרח אתם יודעים. אם אתם כבר פותרים את זה מהר, אז סבבה, אפשר בהחלט לעבור לסוג הבא. למשל בשאלה כזאת, אם אתם הולכים ומנסים ישר להציב תשובות, זה כמובן עלול לעכב אתכם. אתם רוצים לדעת לעשות x בחזקת רבע כפול x בחזקת חצי, לדעת שמחברים את הרבע ואת החצי, אז רבע ועוד חצי זה 3/4, ואז בחזקת 4 שווה 27, לדעת שאז אפשר להכפיל חזקות. 3/4 כפול רבע זה 3, אוקיי? 4 מצטמצם עם 4 כשמכפילים, ואז לדעת שמה בחזקת 3 נותן 27? 3. או בשאלה כזאת, או נגיד שאלה שכן הייתי מציב בה תשובות, בגלל שסך הכל רוב התשובות הן פשוטות. הייתי גם מתחיל עם האפס, שהכי קל להציב אותו, וזה מסתדר גם פה וגם פה, ולכן אני מיד מקיף את זה. פה הרבה אנשים הולכים ומציבים מספרים מהראש, זה בזבוז זמן משווע. אם יש לי את אותו בסיס, בכפל אני מחבר חזקות. אז זה x בחזקת y ועוד 1 ועוד 1 פחות y. ה-y מצטמצם ונשאר לי x בחזקת 1 ועוד 1, x בריבוע. תראו כמה פעמים מופיע תרגילים מהסוג הזה, גם פה זה די דומה. אתם רוצים לדעת להפוך בעצם שורש לחזקה. אוקיי, יש את החוק הזה שאומר ששורש m-y, עכשיו זה אולי בלבן, שורש m-y של x בחזקת n זה x בחזקת n חלקי m. ולכן כאן אם יש שורש רביעי של 2 בשמינית, זה 2 בחזקת 8 חלקי 4. 2 בריבוע, 4. אותו דבר כאן. שימו לב, אם לא רשום כאן שום מספר, אז בעצם כתוב פה 2. אז 4 בחזקת 4 חלקי 2 לחלק ל-4. כלומר 4 בריבוע חלקי 4, 16 חלקי 4, גם זה 4. בואו תראו כאן, גם פה אם אין לי חזקה, אז היא בעצם 1. נכון? כשלא רשום כלום מחוץ לשורש זה בעצם 2, וכשלא רשום החזקה היא בעצם 1. אז זה a בחזקת 1 חלקי m שווה 4, ואז כדאי לדעת שאם אני מעלה בריבוע את שני הצדדים, זה a חלקי m בריבוע שווה 4 בריבוע, שזה 16. למה זה עזר לי לעלות בריבוע? כי עכשיו אם אני מכפיל חזקות, אני מקבל 1 חלקי m כפול 2, זה 2 חלקי m, שזה בדיוק מה שרצו. אז זה 16. ושאלות כאלה גם, אתם צריכים לדעת לעשות אותם. נגיד אתם רוצים לדעת ש4 זה 2 בריבוע, אז להחליף את ה4 ב2 בריבוע, ואז 2 בריבוע בריבוע זה בעצם 2 ברביעית. שום את זה כאן. את השש, הייתי שש בשלישית, הייתי מפריד לשתיים בשלישית כפול שלוש בשלישית. ואז נגיד השלוש בחזקת שלוש מצטמצם עם השלוש בחזקת שלוש. ויש לי כאן שתיים בשלישית כפול שתיים ברביעית חלקי שתיים בריבוע, מחבר פה חזקות ומחסים עם החזקה התחתונה. שלוש ועוד ארבע זה שבע פחות שתיים, חמש. שתיים בחמישית. אז אלה שאלות שאתם רוצים לדעת גם לעשות מהר, הן די ראשוניות בפרק וחבל להתעכב עליהן. סוג אחר זה שאלות אחוזים שממש מצריכות רק את הנוסחה של האחוזים או ידע מאוד בסיסי באחוזים. למשל 2% מ-W עם 10, כמה זה W? להתחיל לבדוק תשובות, עלול לקחת זמן. אתם רוצים לדעת לחשב כמה זה 2% מ-W. זה 2 כפול W חלקי 100, וזה שווה ל-10. וזהו, ואז לפתור את המשוואה. נגיד נכפיל ב-100, אז 2W יוצא 1000, אז W יוצא 500. אותו דבר כאן, x אחוזים מ-60 זה x כפול 60 חלקי 100. הם, זה אומר שווה, 4 אחוזים מ-y, 4 כפול y חלקי 100. מצמצם 100 עם 100, מקבל x כפול 60 שווה 4 כפול y, מביא את ה-y למטה פה, ואת ה-60 למטה פה. מצמצם כמובן, זה מצמצם ל-5 עשרית, ולכן אני מסמן את תשובה 1. בואו נראה את זאת, x גדול מ-y ב-20%, y שווה לכמה אחוזים מ-x. זו נגיד שאלה טובה להצבת מספרים. ניקח את השלם, לפי ה-100 אני מזהה שה-y זה השלם כ-100, ו-x גדול ממנו ב-20% אז הוא 120.
ועכשיו, כמה אחוזים זה Y מ-X? זה נגיד הרבה אנשים לא יודעים לעשות כשהם באים למבחן. איך מחשבים כמה אחוזים זה מספר ממספר? מחלקים ביניהם ומכפילים ב-100. אז אני אצמצם, נגיד 0 עם 0, אז יוצא לי כאן 10 כפול 100, שזה 1000 לחלק ל-12. בואו נצמצם ב-4. 1000 חלקי 4 זה 250, ו-12 לחלק ל-4 זה 3, אז זה 250 חלקי 3. אני כבר מבין שזה יותר מ-80, כי 240 חלקי 3 זה 80, וזה גם לא יוצא שלם, זה לא מתחלק, אז זה חייב להיות זה. ואפילו שאלות 20. 60% מ-40% של W. מה זה 40% של W? זה 40 כפול W חלקי 100. ואם אני לוקח 60% מזה, אז אני עושה 60 כפול זה חלקי 100. זה קטן ב-19, אז נוסיף לו 19, ואז זה יהיה שווה W. ואז אני מתחיל לצמצם, נגיד פה שני אפסים עם שני אפסים, נשאר לי 24W, 24W. חלקי 100 ועוד 19 שווה W. מכפיל ב-100, אז יוצא לי ש-24W ועוד 1900 שווה 100W. מעביר אגפים, אז יוצא לי ש-1900 זה 100W פחות 24W, זה 76W. עכשיו אני יודע, שואלים אותי מה זה W. שימו לב, אני לא אנסה לעשות החילוק, אני אעשה לפי ספרה האחרונה. אני יודע שזה צריך להסתיים ב-0. 6, אם אני כופל אותו במשהו שמסתיים ב-3, זה יסתיים ב-8, לא ב-0. כי 6 כפול 3 זה 18. 6 כפול 8 זה 48, גם 76 כפול 38 זה משהו שיסתיים ב-8. אני רוצה שזה יסתיים ב-0. 76 כפול 31 גם יסתיים ב-6, כי 6 כפול 1 זה 6. לעומת זאת, 76 כפול 25... זה בעצם מסתיים ב-0, כי 6 כפול 5 זה 30, ו-30 מסתיים ב-0, אז אני מסמן את זה. הופיעו לא מעט שאלות גם של משוואות עם כמה נעלמים. אתם רוצים לדעת את כל הדרכים לפתור את זה, נגיד דרך מאוד נפוצה זה חיבור וחיסור משוואות. כאן אם רוצים את x, אני אחסר בין המשוואות וה-y יצטמצם. 7x פחות x זה 6x, ה-y פחות y זה 0, 26 פחות 2 זה 24, נחלק ב-6, x שווה 4. גם פה, שימו לב, רוצים x ועוד y, אני רוצה לראות שאם אני מחבר את המשוואות, יוצא לי 3x ועוד 3y, שווה 18. נחלק ב-3 ונקבל ש-x ועוד y זה 6. ולפעמים צריך לעשות הצבה. a זה שליש x, אז אני מציב במקום ה-a שליש x. b זה רבע, x פחות שוב a, אז אני אציב שוב שליש x כאן, והנה קיבלתי בעצם משוואה בנעלם אחד. נפתור אותה, שליש x ועוד, שימו לב, x פחות שליש x, אני יודע שזה שני שליש x, אז אני אכפיל את זה ברבע, זה 1 כפול 2, זה 2, 2 יחד עם ה-x, נשים אותו בצד, ו-4 כפול 3 זה 12, שתי 12יות x, אני אצמצם את זה כבר, או שאולי אני ארחיב את זה כדי שיהיה לי קל לחבר, נכפיל ב-4 גם את המונה וגם את המכנה, זה בעצם 4 12יות x ועוד שתי 12יות x, זה 6 12יות x, זה חצי x. חצי x שווה 210, אז נכפיל ב-2, x יהיה שווה ל-420. סוג נוסף זה שאלות עם שורש 2 ושורש 3. זה מופיע די הרבה, ולכן נגיד כל הנושא הזה של משולש כסף, משולש זהב, יש גם בערוץ סרטון שהוא ממש שורש 2 ושורש 3 בפסיכומטרי, זה השם שלו. כדאי לכם ללכת לראות אותו, כדי להכיר את כל הדברים שיש עם שורש 2 ושורש 3. אני לא אפתור כי זה ככה מכיל הרבה נושאים, אבל הנה שתי שאלות, והנה עוד שתי שאלות, והנה עוד שתי שאלות, מכל הרמות, מכל הסוגים. אז שווה לכם להכיר את זה. וסוג נוסף זה משוואות ואי שוויונים עם ערך מוחלט. גם זה יחסית מופיע הרבה, גם על זה יש סרטונים בערוץ, אני ממליץ לכם ללכת לראות. בואו נכיר כאן כמה דברים. למשל, תראו את השאלה הזאת. ערך מוחלט של x מינוס 1 זה גדול מ-0. קודם כל, ערך מוחלט של משהו זה תמיד לא שלילי. תמיד גדול מ-0, אבל זה גם יכול להיות 0.
אז כאן אם רוצים שזה יהיה גדול מ-0, לא רוצים שזה יהיה 0, אני רק אדאג שהוא לא יהיה 0, וזה יהיה 0 רק אם ה-x הוא 1. ולכן x צריך להיות שונה מ-1. כל x אחר זה באמת יצא גדול מ-0. כש-x הוא 1 זה יצא 0. שלילי זה לא יכול לצאת. נגיד בשאלה הזאת, שהיא שאלה 8. אתם רוצים נגיד לדעת שאם אתם רואים כזה דבר, ש-y גדול ממשהו בערך מוחלט, זה כבר אומר על ה-y שהוא חיובי. בגלל שערך מוחלט בעצמו הוא חיובי או 0. אז אם y גדול מזה, אז הוא בטוח חיובי. זה אגב כבר פוסל לי את שתי התשובות האלה. ואם אני רואה גם ש-xy ככה קטן מערך מוחלט של xy, זה אומר ש-xy הוא שלילי. נכון? בגלל שבסופו של דבר, אם גם ה-x היה חיובי כמו ה-y, אז המכפלה של שני דברים חיוביים, זה לא משנה אם אני שם אותה בערך מוחלט או לא, זה יצא שווה, זה לא יצא קטן. זה אומר שה-x הוא שלילי. אוקיי? זה כבר מביא אותי למסקנה שאחת מהתשובות 1 או 3 מסתדרת. ואם אני רואה כאן שמכפילים אותו ב-y, זה עושה אותו יותר קטן מ-y, זה אומר שה-x חייב להיות שבר. ואז אני מסמן את זה. בשאלה הזאת, שימו לב, איך אני פותר משוואה עם ערך מוחלט? אני פעם אחת פשוט מתעלם מהערך המוחלט, אז מתעלם מהחיצוני, כן? זה ערך מוחלט של a מינוס 1 ועוד 1 שווה 3, ופעם אחרת גם מתעלם מהערך המוחלט וגם שם מינוס על אחד הצדדים. אני מסביר את זה בסרטונים בערוץ, לכו תראו. אז כאן יוצא לי שערך מוחלט של a מינוס 1 שווה ל-2. עברתי את ה-1 אגב. ושוב, איך אני פותר את זה? פעם אחת מתעלם מהערך המוחלט, פעם אחת, מתעלם ערך המוחלט ושם מינוס על אחד הצדדים. אז כאן יוצא לי a שווה 3, וכאן יוצא לי a שווה מינוס 2 ועוד 1, מינוס 1. ומכאן שימו לב, אם אני נגיד מעביר אגף, ערך מוחלט של a מינוס 1 יוצא לי מינוס 4, זה לא יכול להיות, ערך מוחלט לא יכול לצאת שלילי. אז זה לא נותן לי עוד פתרונות. בסך הכל היו לי שני פתרונות ולכן אני מסמן את תשובה 2. ולפעמים, כמו בשאלה 15, הכי נוח זה פשוט להציב מספרים. כן, אני אציב מספרים שמקיימים את הנתון, נגיד 5 ועוד מינוס 2, האם זה קטן בערך מוחלט כמובן, מערך מוחלט של 5 פחות מינוס 2. כן, פה יוצא 3, פה יוצא 7, אז זה בהחלט נכון. שואלים מה שלילי, y שלי הוא שלילי הוא מינוס 2. x כפול y זה גם שלילי, כי זה 5 כפול מינוס 2. אבל x ועוד y, 5 ועוד מינוס 2 זה חיובי, זה נפסל. גם x פחות y, 5 פחות מינוס 2 זה חיובי, אז זה נפסל. ואז אני אנסה גם עם מספרים אחרים. זאת אומרת, אם נשארו לי שתי תשובות, אני חייב לעשות עוד הצבה. אז למשל, אני יכול להציב מינוס 5 ועוד 2. כלומר, הצבתי עכשיו ש-x הוא מינוס 5 ו-y הוא 2. האם זה קטן ממינוס 5 מינוס 2? כן? מינוס 5 ועוד 2 זה שוב בערך מוחלט, זה 3, ופה יוצא 7. 7 יותר גדול מ-3, אז זה הצבה טובה. ובהצבה הזאת מה נפסל? ש-y שלילי, כי עכשיו לקחתי את y להיות חיובי, 2. ואז אני מסמן את זה. אז נתתי לכם כמה רעיונות לדברים שאתם יכולים להתחזק בהם לקראת המבחן. ואם הגעתם עד לכאן, אז אני אשמח אם תעשו לייק, תשתפו את הסרטון, תמליצו על הערוץ לחברים, שיהיה בהצלחה.